חג החנוכה, כאן, כתבה ריקי זקן. חג החנוכה, הנה הוא כאן, השמש הסתלקה, והנה, הענן. והחנוכיה מונחת, מחכה לכל אורח ואורחת. שמונה ימים, מכל חלון זורחת. שמונה ימים, אורה שולחת. חג החנוכה, הנה הוא כאן, שמונה ימים של אור איתן. לכל יום, נר משלו נוסיף. כל יום, אור גדול, מוסיף. כל יום גדל האור ומשמח, כל אורחת ואורח. חג החנוכה הוא כאן, לזכר כת שמן קטן, שהוציא האור מעין, כי נגמר, ובכל זאת הספיק, להיום ולמחר. אז בימים, בירושלים, היה בית מקדש, ומנורת זהב ואירה, כל יום מחדש. אך באו יוונים, קיבו את מנורת הזהב, קבעו חושך מעכשיו, והיוונים היו רבים, אז בימים, בירושלים. אז בימים, בירושלים, האור גרש את החושך, הביא עמו ניסים. ניצחון מעטים את הרבים, וקת שמן קת, אשר הספיק משמונה ימים. שמונה ימים של אור איתן, שמונה נרות, יתנו אורם. חג החנוכה, הנה הוא, כאן.